אז ערב טוב לכולן ולכולם, טוב לראות אתכם. שמח שהצטרפתם בהתראה כזו קצרה. אנחנו בעצם נפגשים פה לשיחה, לימוד ותרגול, שבכותרת שנתתי לערב הזה זה איך ניתן להשתמש בתרגול מיינדפולנס כדי להירדם ובאופן כללי כדי להתווסת. אני אגיד על עצמי כמה מילים, נבין מה זה מיינדפולנס ואיך לתרגל את זה ומה המשמעויות של זה, ואז נתרגל ביחד. אז שתי מילים על עצמי. שמי עמוס אבישר, כמו שזה כתוב לכם פה על המסך. אני בהכשרה שלי פסיכותרפיסט, ואני גם מנחה של סדנאות מיינדפולנס ובודהיזם, ופסיכולוגיה בודהיסטית יותר נכון. יש לי עוד רגל קטנה שלא קשורה בהכרח למה שנעשה פה באובדן ואבל. אני גם מנחה סדנאות, או יותר נכון קבוצות של שיתוף ועיבוד של אובדן ואבל במסגרת שותפים למסע. אגב, בקרוב גם יהיה סדרת שיחות נורא מעניינת עם פרופסור אסא כשר ודי.ג'יי דרוויש וסגן מפקד חיל האוויר לשעבר, שנקראת מצפן בלב הסערה, שבה אנחנו נדבר על אמ, אמ, המשבר האישי של כל אחד מהם והקולקטיבי של כולנו, ומה המצפן והמשמעות שאנחנו יכולים למצוא בתוך המשבר הזה. זה מזה שותפים למסע. זה בגדול. אני גר בפרדס חנה, יש לי 3 ילדים וכלבה, זקנה בת 12. זה בגדול עליי בכמה מילים. אז אני אשתף מצגת, בסדר? כפי שאמרתי, אני אעשה איזשהו לימוד של נגיד בסביבות, מניח שזה ייקח 20 דקות, חצי שעה, נעשה תרגול ביחד, ואז נוכל לפתוח את זה לשאלות ולדיון כמה שתרצו, אני איתכם. בסדר? יופי. אז בואו נתחיל. אז הנה הכותרת, הכותרת של השיחה שלנו. כן, איך להירדם ולהתווסת באמצעות מיינדפולנס, אבל צריך להגיד, זה זום שעשיתי אותו בעקבות הערב הקשה שעברנו אתמול, ושאולי גם נעבור בימים הקרובים לצערי. אבל זה לא רק מתאים לזמן מלחמה. יש מאיתנו לא מעט אנשים שקשה להם להירדם גם בגלל סיבות אחרות, וגם על זה אני אגע קצת, בסדר? אז קודם כל בואו נבין רגע למה בכלל חשוב לישון. אז קודם כל, אחד הצרכים הכי בסיסיים של הגוף נפש שלנו זה לישון. זה אולי הצורך השלישי בחשיבותו רק אחרי אוויר ומים. אם אנחנו יכולים לשרוד רק כמה דקות בלי אוויר ורק כמה ימים בלי מים, אז בלי שינה גם. זה צורך מאוד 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 בסיסי, גם של הגוף וגם של הנפש שלנו. שמעתי הרבה אנשים, בעיקר מבוגרים, שאומרים שהם צריכים פחות מ7 שעות שינה, אין להם בעיה, הם מסתדרים נהדר, ככה הם רגילים. אני אגיד, אני מכיר את האמירה הזאת, אבל ממה שאני לפחות מכיר מהספרות המחקרית וטיפה בדקתי, זה אולי הרגל נפשי, אבל הגוף וגם הנפש באיזו רמה עמוקה צריכים 7 שעות, וכדאי להקפיד על זה. אמ, ובעצם אם אני מפספס כמה שעות אפשר להשלים רק 3, 4, 5 ימים, אחרי זה כבר נצבר כנקרא לזה חסך, ונהיה גם חסך כרוני. והרבה מאיתנו, גם בלי קשר למלחמה, לוקים בזה. ואם הרבה זמן אנחנו לא ישנים ויש לנו חסך כזה, אז יש שלל בעיות פיזיולוגיות בטווח הארוך. אני לא, באמת לא רוצה להיכנס כדי לא להלחיץ, אבל אתם בטח מנחשות לעצמכם מי השמנה וסוכרת ולב, כל מיני דברים כאלה. חשוב מאוד להקפיד על זה. אבל גם אני אגיד, ובזה אני אתמקד כמובן, כי זה המנדט שלי פה, אמ, נגרם גם הרבה חוסר נחת נפשי, וזה בטווח הקצר. זאת אומרת, יום שלא ישנתי טוב, יומיים, אני כבר מתחיל להרגיש את זה במיכל הנפשי, שהוא מצטמצם ויש לי פחות יכולת להכיל חוויות לא נעימות. ואנחנו, לצערי, בגלל המצב, הרבה מאוד חוויות לא נעימות יש לנו. אנחנו צריכים את המיכל הזה איתנו, בסדר? אז שכנעתי את המשוכנעים, אני חושב. אם אתם פה, כנראה שאתם יודעות ויודעים למה זה חשוב. אבל בואו רגע נדבר על מה קורה כשמעירים אותנו משינה, כן? וגם פה צריך להגיד, גם לפני המלחמה העירו אותנו הרבה, בסדר? מי יש לה ילדים קטנים, סיבה להתעורר. מי שלהפך, מבוגר, מבוגרת, אז אולי צריך להתעורר לשירותים, כן? שוב, כל אחת מסיבותיה היא, יש עניינים פיזיולוגיים חיצוניים שמעירים אותנו, ואין מה לעשות בקשר לזה. אבל יש גם עניינים נפשיים שמעירים אותנו, פנימיים, מחשבות, סיוטים, מחלות, סליחה, סיוטי לילה, חלקכם כתבתם לי בטופס, אז אני אגיד איזה כמה מילים בהמשך.
כשאנחנו מתעוררים, מה שאנחנו צריכים זה ללכת לישון, אבל כדי לעשות את זה כדאי שנדע מה רמת העוררות הגופנית והנפשית, ואז החליט אם להישאר במיטה או לא. אמ, המחקרים מראים, מה שאני מכיר, זה שאם יש עוררות גבוהה מדי בגוף ובנפש, זאת אומרת, יש המון המון מחשבות, או יש עוררות בגוף, כן, ממש חרדה שאי אפשר להירדם, או קושי, או כאבים כאלה ואחרים, לפעמים לא כדאי להישאר במיטה, מה שנקרא בכוח. בסדר? אם יש יותר מדי אי נחת, לפעמים כדאי לצאת מהמיטה, כמו לעשות איזשהו ריסטארט כזה, לעשות משהו שאוהבים, שנעים, ונדבר על זה ככה בסוף השיחה שלי, מה כדאי לעשות, מה לא כדאי לעשות, כן? אבל כמו לשבור את המאבק הזה בלהירדם, כמו שכתבתי לכם בהזמנה לאירוע הזה, לנסות ללכת לישון, זה בדרך כלל גורם לדבר ההפוך, בסדר? אז למשל, לצאת לעשות איזה סיבוב רגלי, כן? או אולי לאכול משהו טעים, אולי לקרוא, אבל לא במסך, כן? לקרוא עם פנס, בדף רגיל, כן? דברים כאלה, טיפה יכול להוציא אותנו שנייה מהמצב הזה שאולי נכנסנו, אליו, של התגובתיות הרגשית, שתכף נדבר עליה, ואז אני אולי פנוי יותר לישון, אוקיי? אבל לא להישאר במיטה בכוח, מה שנקרא. אם כן יש אפשרות טיפה לנוח, אפשר להישאר במיטה ונדבר בדיוק מה עושים. ברור שמלבד התרגול שתכף נדבר עליו, ההתנהגויות בפועל, שקט וחושך, מה שקוראים לו היגיינת שינה, בסדר? וגם התנהגויות שמעודדות שינה, כן? כמו קריאה של ספר. אנחנו נדבר גם בהמשך על התנהגויות שחוסכות שינה, כן? כמו למשל מסכים וסרטוני חדשות. אגב, עדיף, כן? אם אנחנו קמים באמצע הלילה ויש אזעקה, כן, אנחנו צריכים לתפעל את עצמנו, את הילדים, או את הקרובים לנו, את ההורים שלנו, כל מי שתלוי בנו, אז ברור שצריך להישאר מעודכנים בחדשות. אבל יש הבדל גדול, בין אם אני רואה או רואה חדשות כתובות על מה שכתוב, כן, התראות כך וכך, נפילות כך וכך, ואני צריך להיות מעודכן במה שקורה ברמת ההתמגנות שלי וברמת ההנחיות של פיקוד העורף, זה מאוד חשוב. אבל יש הבדל בין זה לבין לראות סרטונים, בסדר? כשאני רואה סרטון זה נכנס ממש ומפעיל אותי מבחינה נפשית, רגשית, הרבה יותר מאשר אני קורא או קוראת על משהו שכתוב, בסדר? אז זה למשל משהו שאתם בהחלט אפשר לעשות ולהקפיד עליו, לא להיכנס מה שנקרא, אני קורא לזה לפעמים פורנוגרפיה של אלימות, כן? יש לנו הרבה פעמים נטייה לראות, כן, יותר ויותר ויותר, וזה נובע מתוך איזה רצון בשליטה. אם אני אראה, אם אני אדע, אני כנראה אשלוט במה שקורה, כי המוח מאוד לא אוהב אי-ודאות, תכף נדבר על זה. בסדר? אז היגיינת שינה, להקפיד, פעולות שמעודדות שינה ולא מונעות משינה, שאנחנו מסתכלים על מסך למשל, אז יש, האור הכחול של המסך ממש מוריד את הרמות של המלטונין, שזה ההורמון של השינה אצלנו בגוף, ממש ככה, בסדר? ולכן כדאי ממש לקרוא, כן? אם קוראים חדשות אז קוראים במסך, בסדר? אפשר גם לשמוע חדשות ברדיו, בסדר? ואם לא זה, והם רוצים לקרוא בכל זאת משהו, good old book, כן, עם פנס וספר, זה יכול הרבה יותר להרדים מאשר מסך שמעורר אותנו. זה ממש בגדול, כן, אני נותן פה את זה ממש במשיכות מכחולבות, כי אני רוצה לדבר על הדברים שעליהם באתי לדבר, שזה על הנפש ועל תרגול מיינדפולנס. אז קודם כל צריך להגיד שהמוח שלנו, הוא לא רק מגיב למה שקורה במציאות, הוא גם יוצר אותה. במילים אחרות, המוח יושב בתוך קופסה חשוכה ושקטה, מקבל רק אותות חשמליים וכימיים, ומייצר ממנה תמונת מציאות. בסדר? מה שאנחנו חווים כראייה, כשמיעה ובטח כמחשבות, זה בעצם תמונה שהמוח מייצר מהמציאות הנחווית בחוץ. אבל once הוא חווה משהו ומייצר איזושהי תמונה ממנה, הוא יתחיל להגיב למציאות שאותה הוא חווה. כן, אם הייתי קטן והייתה לי מטפלת בלונדינית, כשאני אהיה גדול אני אוהב נשים בלונדיניות, כי המטפלת הייתה נחמדה וחמודה, ומאוד אהבתי שהיא מטפלת בי. אם לא אהבתי אותה, אני לא אוהב נשים בלונדיניות. זאת אומרת, המוח מספר לעצמו סיפור ואז מגיב לעצמו. זה עיקרון מאוד חשוב לגבי המוח שצריך לזכור אותו כדי להבין את המשך הדיבור, כן? תחשבו על מישהו שנגיד בא אליכם ואומר לכם משהו לא נעים ומעליב אתכם, אם לא תראו אותו חצי שנה ואחרי זה תפגשו אותו שוב, מה תראו מולכם? את הסיפור שהמוח מספר שהאדם הזה הוא אדם לא נחמד, למשל, כן? אני חושב שהנקודה הזאת ברורה. בעצם המוח הוא לא כמו מחשב שמחכה שתקרה לו המציאות ואז מגיב אליה, הוא מאוד פרואקטיבי. הוא מנסה לנחש כל הזמן מה יקרה ברגע הבא. ואם הוא לא מצליח, יש הרבה אי ודאות שהופכת להיות לחץ. וזה כבר מתחבר למה שאנחנו חווינו אתמול וחווים בכלל בשנתיים האחרונות של המלחמה הזאת, וכנראה שעוד נחווה לא מעט מזה בהמשך, אז כדאי שנכיר.
תמיד כשאתם בלחץ, תחשבו מה אתם לא יודעים, כן? ממה אתם חוששים, ממה שאתם לא יודעים. האי-ודאות הופכת להיות לחץ. בסדר? זה חשוב שנבין את זה. מה זה לחץ? לחץ זה בסך הכל מנגנון פיזיולוגי בריא של אה, של הגוף נפש שלנו, שמטרתו היא לעבור ממצב שאני נח, כן, כמו אדם קדמון שעושה אש, למצב שאני בורח מאיום, שימו לב, איום קיומי, כן? אריה אמיתי, כזה שיכול לאיים עליי. פעם זה היה עם אריות, היום האיום הקיומיים, כמו שאנחנו מרגישים, זה טילים, זה מחבלים, זה כל מיני דברים כאלה. אבל בואו נזכר רגע, שבאמת כשיש טילים שמגיעים, או כשיש מחבלים לא עלינו, כל מיני דברים של מלחמה, אנחנו באמת באיום קיומי, או סתם, כשאני הולך ברחוב ועובר מעבר חצייה, ומגיע אוטובוס, זה גם איום קיומי, כן? אם אני לא אשים לב, אני עלול להיפגע ממש. ולכן המנגנון של הלחץ הוא מנגנון בריא שמגן עליי. העניין הוא שגם כשאני נמצא עכשיו, כמו עכשיו, אנחנו בשקט, אין אזעקה, הכל בסדר, עדיין, בגלל שהמוח מספר סיפורים ומגיב למציאות כמו שאמרתי, עדיין ה- התגובת לחץ עובדת. המוח מייצר לחץ שהוא לחץ מיותר, בסדר? ובעצם אני רוצה לעשות פה הפרדה משמעותית דרך הטקסט היפה הזה של צפיית השלווה, שאולי חלקכם מכירים, הרבה פעמים מכירים את זה דווקא מהעולמות של התמכרויות, כן? אבל בעצם כולנו מכורים למחשבות, ל, אמ, לתחושות, לרגשות, כולנו מכורים לזה, כן? אז אם אני בעצם מפריד בין מה שאני יכול להשפיע עליו ולא יכול להשפיע עליו, אז אני יכול לחסוך לעצמי הרבה מהלחץ המיותר, כן? בעצם, אני, הטקסט הזה אומר, תן לי את השלווה לקבל דברים שאני לא יכול לשנות. אני לא יכול לשנות הרבה מאוד דברים במציאות שלי. את האומץ לשנות דברים שאני יכול לשנות, ואת התבונה להבדיל ביניהם, כן? וזה מה שאני רוצה להגיד לכם היום. יש חלק משמעותי מתוך הלחץ שאנחנו מרגישות ומרגישים, כן? אנחנו יכולות ויכולים לשנות. אנחנו יכולות ויכולים להפחית, סליחה, וחלק לא. בסדר? אז בואו רגע נראה, כן? איך אני יכול בכלל להפריד בין השניים, ואיך אני יכול להפחית קצת מהלחץ שאני יכול לשנות אותו. מיינדפולנס בהגדרה האקדמית שלו, זה, כן? זה האפשרות או המצב התודעה שלי, כשאני שם לב לרגע הזה באופן מכוון ובלתי שיפוטי. כן? האפשרות להיות עם מה שקורה ברגע הזה, נעים או לא נעים, ולהגיד ככה זה עכשיו. בעצם זה לטפח שתי איכויות. איכות אחת זה איכות של מודעות, לשים לב לרגע הזה באופן מכוון, כן? כבר דבר לא פשוט עבור המוח שלנו, כי המוח שלנו רגיל ללמוד מהעבר ולהתכונן אל העתיד, כמו שאמרנו, מאוד לא אוהב אי-ודאות, אז קשה לו מאוד להיות בהווה. בסדר? זה כבר בקשה גדולה עבור המוח שלנו, אבל בהחלט ניתן להתאמן בה. אבל אני אגיד שזה לא מספיק. מיינדפולנס זה לא רק להיות בכאן ועכשיו, כמו שאנחנו הרבה פעמים רגילות ורגילים לשמוע מהרבה אנשים, כי אם אני בכאן ועכשיו ומגיב לזה באופן רגשי כל הזמן, אז אני עדיין לא חופשי ומשוחרר מלהיות באופן מיטיב עם המציאות. אני כל הזמן מגיב אליה למרות שאני יודע את זה, כי אני מודע לכאן ועכשיו. רכיב לא פחות חשוב זה הסיפור של בלתי שיפוטי, כן? זאת הגישה למה שעולה באותה מודעות שמתהפך לרגע הזה. ובלתי שיפוטי מכיל בתוכו גם סקרנות, ורקות, ועדינות, גם נחישות והתמדה, אבל בעיקר המון המון קבלה ואי מאבק. אי שיפוטיות, או אני אגיד את זה במילים אחרות, אי תגובתיות, כן? פחות להגיב למציאות, אלא יותר ללמוד להגיד ככה זה עכשיו, לקבל אותה כפי שהיא. אנחנו מתרגלות ומתרגלים מיינדפולנס גם במדיטציה, כמו שתכף נעשה ביחד, תרגול פורמלי, אנחנו עוזבים את הכל ומתרגלים רק מיינדפולנס, אבל גם באופן לא פורמלי, וזה פחות מפורסם, כן? אנחנו לומדות ולומדים לתרגל מיינדפולנס באופן כזה, שתוך כדי היום-יום, כן? לא רק במדיטציה, אלא גם תוך כדי צחצוח שיניים, או תוך כדי הליכה לישון, כמו שתכף נעשה כולנו ביחד. אז בואו ניקח דוגמה, כן, לתרגול מיינדפולנס קלאסי. כשאני שם לב לנשימה, ואני אזמין אתכם תכף לתרגל תרגול שהוא קצת אחר מזה, כן, אבל הוא יכול, הוא דומה, התרגול הזה טוב כדי להבין מה זה בכלל מיינדפולנס. אז הקשב שלי ינדוד כל הזמן. אני אנסה לשים לב לנשימה, כן, והקשב שלי ילך כל הזמן למה יהיה ומה היה, ואני לא אצליח בעצם לאסוף את הקשב כדי להיות איפה שאני רוצה. וכל פעם שהוא ינדוד, אני אחזיר אותו חזרה. כל פעם שהוא ינדוד, אני אחזיר אותו חזרה. כל פעם שהוא ינדוד, אני אחזיר אותו חזרה.
ובאופן הזה אני אעשה אימון שהוא דומה כמו מישהו שהולכת או מישהו שהולכת לחדר כושר, מרימה את המשקולות, כוח המשיכה מוריד, היא מרימה את המשקולות, כוח המשיכה מוריד, והשריר מתחזק. כך אנחנו מאמנים את המוח שלנו, כמו בחדר כושר. הקשב בורח, אני מחזיר אותו חזרה. בורח, אני מחזיר אותו חזרה, ואז אני יכול לעגן את הקשב איפה שאני מכוון, ולא איפה שהוא רוצה לברוח. רק המיומנות הזאת, שמאפשרת לי להביא את הקשב לאיפה שאני רוצה ולא לאיפה שהוא רוצה, יכולה ממש לעשות שינוי דרמטי באופן שבו אני חווה את המציאות, אפילו בתוך אותו מצב ענייני ממש. כן? בלי לשנות את המציאות. זוכרים את תפיית השלווה? אני מקבל את זה שיש טילים, ויש מלחמה, ויש תינוק שבוכה אולי, ויש כאבים פה ושם, כן? אלה דברים שאני לא יכול לשנות, אבל אני יכול להתאמן על להביא את הקשב לאיפה שאני רוצה, לאיפה שמועיל כרגע. בסדר? וזה אנחנו תכף נעשה ביחד, כשנבין איך נכון לתרגל כדי להירדם, איפה הקשב נכון לו להיות כשאני הולך לישון. אני רוצה להראות לכם עכשיו סרטון של 2.5 דקות, שמדגים מאוד מאוד יפה את הגישה במיינדפולנס. כן, דיברתי עד עכשיו על המודעות, אז בואו נדבר רגע על הגישה במיינדפולנס. בסדר? זה סרטון מאוד קצר וחמוד, שמדגים מאוד יפה את הגישה. Have you ever noticed how easy it is to get pulled into a struggle with your own thoughts and feelings? This is something that we all readily do. It comes naturally to us. We start fighting and struggling with our thoughts and feelings. It's as if we get pulled into this game of chess where the white pieces are all our positive thoughts and feelings and the black pieces are all our negative thoughts and feelings. And we get so invested in trying to win this battle. We try to move the white pieces, our positive thoughts and feelings, to dominate the board, and we try to wipe out all the black pieces, get rid of all the negative thoughts and feelings. But there are at least two problems with going through life this way. Firstly, there's an infinite number of white and black pieces, so this battle is never won. It's ongoing forever. The other problem is that white pieces actually attract black pieces. You move the white piece, I'm a good friend, it attracts the black piece, no you're not, what about the time you did that? You move the white piece, I accept myself, it attracts the black piece, no you don't. What about your thighs? What about your stretch marks? What about your pot belly? So what about if we could learn how to be like the board? The board is not involved in the battle. The board is intimate contact with the pieces, it holds the pieces, but it's not fighting. If we can learn to be more like the board, to step back and watch our thoughts and feelings, to make room for them, to let them flow through us without getting caught up in a fight or a conflict or a struggle, we're in a much better position to create a rich, full and meaningful life, because we can invest our time and effort and energy in acting on our values, behaving like the person we really want to be, instead of investing it in a futile struggle with our own thoughts and feelings. עמוס, איך קוראים לסרטון? אם תכתבו באינטרנט מטאפורות לוח השחמט, אתם תגיעו אליו. אני גם אשלח לכם, אם אתם רוצים, קישור, הוא מופיע ביוטיוב. בסדר? אני אשלח בסוף השיחה, אני אשלח כמה קישורים טובים שאפשר להמשיך להיעזר בהם. אז איך זה עובד בתכלס? כן? קורה לי משהו בחיים, כן? נגיד, בוא ניקח משהו קל, אפילו קטן, כן? כמו מישהו עוקף אותי בפקק. יש לי בגוף איזושהי חוויה גופנית שבאה בעקבות הדבר הזה. נגיד מישהו עוקף אותי בפקק ועושה לי אצבע משולשת, אני ארגיש עלבון, וזה יבוא לי כזה, איזה קיבוץ בגרון. ואז תבוא תגובה אוטומטית בדרך כלל רגשית, שהיא כלפי אותה חוויה בגוף, כן? ההתנהגות האוטומטית יכולה להגיע אחריה, אבל לא בהכרח. כן, יכול להיות שאני אחליט שאני לא מגיב אליו, אבל מה שיקרה זה, שאחרי האירוע הזה, הוא ימשיך לו בדרכו, ואני אמשיך להרגיש ולהסתובב בתוך האירוע הזה, כי יש פה עוד חץ. כן, זוכרים את האריה מקודם? אז זה בעצם האריה, אבל האריה הזה הוא אריה וירטואלי.
כי אמרנו שהמוח לא רק מגיב למציאות, הוא גם יוצר מציאות. ובעצם האירוע יסתיים ואני ממשיך כל הזמן להגיב אליו, כל הזמן להיות בתוכו. בסדר? אז בואו נראה איפה אפשר להחליש טיפה את המעגל הזה מבחינת מיינדפולנס, ואז איך אנחנו עושים את זה לקראת הירדמות, לקראת שינה. בין האירוע לבין החוויה בגוף, זה מיידי, זה בריא, כולנו חווים את החיים בכל מיני אופנים שונים, אנחנו אינדיבידואלים, הכל בסדר. מהתגובה האוטומטית להתנהגות האוטומטית זה נקרא חינוך, אנחנו לפעמים מגיבים ולפעמים לא. אבל אם אנחנו לא מגיבים ברמת ההתנהגות, אנחנו נמשיך להתגלגל בזה בתוכנו, וזה יפריע לנו לישון. אז מיינדפולנס נכנס פה באמצע. אני בעצם לומד להכיר את החוויה בגוף, ואת התגובה הרגשית האוטומטית שקורית בתוך הדבר הזה, כן? אני לומד לשים לב לחוויה בגוף, לשים לב לחוויה הרגשית שנוצרת ממנה, ואז ממנה אני יכול לצאת להתנהלות שהיא משוחררת, ולעשות מה שנכון לי וחשוב לי, במקרה הזה להירדם. בסדר? בעצם הלוח שחמט שראיתם עכשיו, זאת הגישה. אני לומד לשים לב למה קורה, לתחושות בגוף, למחשבות שרצות לי בראש, לרגשות, ולהגיד, אוקיי, ככה זה עכשיו, אני שם לב לזה מבלי להתערב בזה, מבלי להגיב לזה. ואז אני יכול לכוון את הקשב לאיפה שנכון וטוב לי, ואז נראה איך אנחנו עושים את זה בשביל הירדמות. בעצם אנחנו עוברים ממצב של אני כועס, מפחד, משועמם, ואז כל התגובה האוטומטית מכסה את האני, אני כבר לא שם, אני מופעל על ידי כל הרגשות האלה, ואז אני לא יכול לישון, או לא יכול אפילו גם לעשות דברים אחרים, למצב שאני מודה, יש בי כעס, פחד או שעמום, או כל דבר אחר, כן? זה לא שאני מתעלם מזה, אבל גם זה אומר שיש בי את זה, זה לא כל כולי. במילים אחרות, יש בי עוד חלק ששם לב לפחד, לכעס ולשעמום, ולחלק הזה אנחנו קוראים בחיבה הצופה או העד, ועם תרגול נכון, החלק הזה גדל על חשבון התגובה האוטומטית. עדיין יש פחד, עדיין יש מצוקה, עדיין יש מלחמה, כל הדברים עדיין קיימים, עדיין יש לי ילד שככה והורה שככה, וכל הדברים עדיין קיימים בחיים שלי, אבל עכשיו, והם מפעילים אותי רגשית, אבל יש לי אפשרות לשים לב לרגשות האלה, במקום להעצים אותם ולתדלק אותם. אם מקודם הייתי 100% נגיד בפחד, אחרי זה הייתי 90% בפחד ו10% שמתי לזה לב. ועם התרגול אני יכול ל30% להיות בתשומת לב, ואז יש רק 70% פחד. זאת אומרת, באיזה רמה מסוימת החלק בתודעה שמתבונן מחליף, כן? או מפחית מהחלק התגובתי האוטומטי. בסדר? ואגב, לא רק מיינדפולנס, כן? הנה, ויקטור פרנקל, שלא היה מורה למיינדפולנס או למד בודהיזם כשהוא כתב את זה, הוא אמר, בין גירוי לבין תגובה ישנו מרחב, במרחב הזה אנחנו יכולים לבחור את התגובה שלנו, ושם טמונים הצמיחה והחופש שלנו. אנחנו בעצם כל היום רצים מחוויות לא נעימות, רודפים אחרי חוויות נעימות, ובתרגול הזה אנחנו בעצם מגדילים את המיכל שיכול להכיל את כל החוויות, הנעימות והלא נעימות כאחד. והפיזיקה של הלחץ בהקשר הזה, כן, זה לחץ שווה לכוח חלקי שטח, אז הלחץ, כן, התגובה הפיזיולוגית הבריאה הזאת, היא תלויה באותו אריה שראינו מקודם. זוכרים את האריה הזה? ככל שהאריה יותר חזק, ככה הלחץ יותר גדול. ומה לעשות, האריה הזה הוא נתון, נכון? יש מלחמה ויש מזקות, יש הרבה דברים שאין לנו מה לעשות לגביהם. אז בכל זאת אני יכול להפחית מהלחץ ולאפשר לעצמי להירדם יותר כשיש כאלה אה, אריות, כן? וירטואליים וגם לא וירטואליים, אם אני מגדיל את המיכל הזה, בסדר? וזה כבר דורש אימון, וזה מה שנעשה עכשיו. אנחנו למעשה הרבה פעמים רוצים להקטין את הלחץ, כן? אתם רואים את השורה העליונה? יש לנו איזה מיכל מסוים, אנחנו רוצים להקטין את הלחץ. אבל בעצם הרבה פעמים זה לא ניתן, וניסיון להקטין את הלחץ אפילו יגדיל אותו. מה שאנחנו עושים במקום להקטין את הלחץ שהוא תמיד שם, הלחץ, הפחד, כן, השעמום, הקושי, מה שאנחנו חווים באותו רגע שמציף לנו את המיכל ואין כמעט מקום להיות בו, אנחנו במקום לנסות להקטין אותו, מגדילים את המיכל עצמו, וכך יוצרים איזשהו רווח כזה, אפשר להגיד. כן, ובתוך הרווח הזה אנחנו יכולים להתרווח, כן, רווח, להתרווח, רוח, זה הכל מגיע מאותו שורש. אז מה שאני מציע שנעשה עכשיו, זה נתרגל כאילו אנחנו הולכות והולכים לישון. בסדר? מי שרוצה או רוצה לשכב, אז אתם מוזמנים. אפשר ממש ללכת לישון. והכל מוקלט. תוכלו לראות את זה אחרי זה. בסדר? אם אין לכם איזושהי אחריות כזה שאתם צריכות לעשות, כמו איזה ארוחת ערב למישהו או משהו כזה,
אז אנחנו נעשה איזה מין תרגול כזה עכשיו, ואני אתן לו כמה דגשים תיאורטיים כרגע, ואז אני אנחה אותו. בסדר? התרגול יהיה בערך 10 דקות, פחות או יותר. ואז אני אגיד עוד כמה טיפים כאלה פרקטיים, ואז נפתח לשאלות. בסדר? אז ככה, אנחנו תכף נתרגל תרגול שהוא תרגול מיינדפולנס, אבל הוא קצת מיוחד. זאת אומרת, במובן הזה שבתרגול מיינדפולנס קלאסי, המטרה היא להשתחרר מסבל, כן? המטרה היא לראות את הדפוסים האוטומטיים שהם מניעים אותי ביום-יום, ולא להגיב אליהם, ובמובן הזה להפחית מההשפעה שלהם עליי. אם אני בדרך כלל כועס, או בדרך כלל מפחד, או בדרך כלל עצוב, בדרך כלל, כן, לראות את הדברים האלה ולהגיד, אוקיי, אני שם אליהם לב, אני לומד אותם, ואז בפעם הבאה שהם יבואו אליי ביום-יום, ברגיל, כשאני לא מתרגל, אתה יודע, תכיר אותם, תגיב אליהם פחות, ואני יותר משוחרר לעשות מה שאני רוצה, ומה שנכון, ומה שמיטיב על פי הערכים שלי, ולא על פי הדפוסים האוטומטיים שלי. זה בגדול מה שתרגול מיינדפולנס ברמת המהות עושה. ברמה האינסטרומנטלית, אפשר להשתמש במיינדפולנס כדי לעשות דברים. אם אני רוצה להיות מרוכז במבחן שאני עושה, או בשיחה עם חבר או חברו, או בחיבוק של הבת שלי, אני יכול להשתמש במיינדפולנס כדי להיות יותר נוכח בתוך איזו פעולה מסוימת. גם הירדמות, כן? זאת פעולה. גם הירדמות זה מצב תודעה שאני מנסה להגיע אליו, אבל כמו שראינו כבר, אם אני מנסה להגיע, כן, למצב תודעה באופן כזה חשוב לי נורא להיות שם, כן? אני חייב לישון, כי מחר יש לי יום ארוך. אני דווקא מפחית מהיכולת שלי להירדם. או, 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 או מה הכי מעט שאומרים שאני כועס? תירגע, נכון? מאותה סיבה. אין לנו את הכפתור שמשנה את הרגשות שלנו. מה כן יש לנו? מה כן יש לנו אפשרות? לווסת רק את הקשב, להזיז את הקשב. עכשיו, בעוד שהמוח שלנו מייצר כל מיני מחשבות, כמו שראינו, כן? ומגיב לעצמו כל הזמן, מייצר מציאות ואז מגיב אליה. והדבר הזה יכול לייצר הראיות וירטואליים, כמו שקראנו להם, כן? אה, גורמי לחץ שהם פנימיים, שהם לא מגיעים מבחוץ, וזה מה שמעיר אותנו בלילה, או לפחות זה מה שמקשה לנו להירדם, כן? נגיד הייתה אזעקה, התעוררתי, היה אירוע, כן? פחדתי מאוד באופן טבעי, וזה לגמרי לגיטימי. יכול להיות שהיו לידי אנשים שפחדו, שכנים, או אולי ילדים שלי, או אולי הורים, או כל מיני כאלה. הייתי צריך גם להרגיע אותם ואת עצמי. נגיד שעבר האירוע, עכשיו אני רוצה לחזור לישון, או רוצה לחזור לישון, ומה שמפריע לי בעצם זה המכונת כביסה של המחשבות שמייצרת עוד ועוד הראיות וירטואליים. אז הדרך, כן? להימנע מזה שהראיות הווירטואליים האלה ימשיכו להשאיר אותי ער, זה לא לנסות להפסיק לחשוב. בעצם אי אפשר להפסיק לחשוב. זה לא ניתן להפסיק לחשוב. כן? הניסיון להפסיק לחשוב זה מחשבה בפני עצמה. מה שאנחנו יכולות ויכולים לעשות, וזה אולי הטריק שבתכסיס, כמו שהיה אומר הבבא בובה במלחמה אחרת ב-1992. זוכרים את הבבא בובה שהיה זה? איתה יוד. לא משנה, זה חיקוי טוב שלו, אבל נראה לי זה לא מתאים לעכשיו. הוא אומר, הטריק שבתכסיס זה בעצם להזיז את הקשב מהמחשבות אל מקום שבו אין מחשבות, או יש פחות מחשבות, או יותר שקט שם. מהו המקום הזה? הוא הגוף. בעוד שהתודעה שלנו, כמו שראינו עכשיו בהסבר, כל הזמן מנסה לנחש מה יקרה ברגע הבא, על בסיס מה שהיה ברגע הקודם, וזה המון המון מחשבות, הגוף קיים ברגע הזה. הגוף תמיד נוכח ברגע הזה. וברגע הזה, אם עברה האזעקה והכל בסדר, עד האזעקה הבאה, עד הקושי הבא, כן? הכל בסדר. אם אין לנו איזה כאבים כרוניים משמעותיים מדי, אז גם הגוף נמצא במצב שהוא יחסית נעים ונוח, נכון? אם אני מתחת לשמיכה, בסדינים, זה בסך הכל חוויה שהיא נעימה. מה לא נעים? כל המחשבות, הרעיונות הווירטואליים. אז אם אני אוכל להעביר את הקשב מהמחשבות האלה אל הנעימות שבגוף, המערכת כולה תירגע קצת, וסבירות יותר גבוהה שהשינה תגיע. והעברת הקשב הזאת, הדבר הכמעט טכני הזה, הוא לא פשוט כלל ועיקר, אבל הוא בר אימון, אותו ניתן לאמן. בסדר? איך אנחנו עושות ועושים את זה? אנחנו פשוט שמות ושמים לב לקשב, לא לאם יש או אין מחשבות, כי אי אפשר להפסיק, המחשבות יהיו שם. כן, זה כמו שאתם הולכות לסופר בסוף היום, כדי לקנות עגבניות,
ויש מבצע על המאפים, אז אתם מכירים שהולכים לעגבניות, ואז יש רמקול כזה, 50% על המאפים. עכשיו, אתם שומעות את זה, אבל אתם לא הולכות, כי אתם הולכות לקנות עגבניות, בסדר? באותו אופן, אני שומע את המוח מספר כל מיני סיפורים, חלקם סיפורים מאוד דרמטיים, אבל אני אומר, אוקיי, עכשיו לחזור לגוף. עכשיו לשים לב לגוף. אז איך כדאי לשים לב לגוף? הכי רחוק מהראש. כדאי לשים לב לכפות הרגליים, או לרגליים עצמם, כן, לשוקיים ולירכיים. או אם אתם רוצות והכי נוח לכם, אפשר לשים לב לכל הגוף. ממש למגע של הגוף, בא איכשהו, נגיד שוכבות על הגב, אז על הגב במזרון ועל השמיכה. כן, לחפש מקומות נעימים, שנעים להיות בהם, ולהפנות את הקשב לשם. בסדר? גם עכשיו כשאתם מקשיבות לי, אפשר להקשיב לי ולחשוב על מה שאני אומר, זה כנראה מה שקורה כרגע, ואפשר ממש כרגע, תרגישו את עצמכם, את הישבן, נוגע במושב. נכון? מרגישים את זה? את הרגליים נוגעות בקרקע. ולא צריך להרגיש שום דבר דרמטי או יוצא דופן או שונה. להפך, תחושה היא רגילה, יומיומית, פשוטה. נשים לב לזה, הקשב יקפוץ חזרה תוך שנייה למחשבות, זה לא תקלה, זה לא בעיה, זה מה שהוא יודע לעשות. כמה שפחות אני אכעס עליו, כמה שפחות אני איאבק בזה, ואני אגיד רק 3 מילים, מילות קסם, ככה זה עכשיו. ברגע הזה אני מקבל את זה שהקשב קפץ, ואני פנוי או פנויה חזרה להחזיר אותו חזרה אל הגוף. ככל שאני אעשה את זה יותר, אני גם אשתפר בזה יותר. ואז הקשב יהיה בגוף גם באופן טבעי, או באופן אוטומטי כמעט. אני אלך לישון, ואני פחות, הקשב יהיה פחות עסוק במחשבות, זה לא שהם יעצרו, הם לא צריכות להיעצר, אלא יותר בגוף, המערכת תירגע והשינה תגיע בצורה יותר טובה. אז אני מזמין אותנו לעשות את זה עכשיו. אז בואו תמצאו לכם תנוחה שככה נעימה לכם. אם אתן שוכבות, אפשר להמשיך לשכב, יש סיכוי שתירדמו וזה אחלה. אם אתן יושבות, אפשר להמשיך לשבת, ואז כנראה תהיו יותר עניות בשביל שגם נוכל לדבר אחרי התרגול. אנחנו נתרגל בערך 10 דקות, ואז עוד 2-3 שקופיות ונפתח את זה לדיון. בסדר? אז אני מזמין אותנו ככה להאט את הקצב. כן? אחרי שאנחנו בעצם תפעלנו דברים, דיברנו, חשבנו, הכל היה בקצב מאוד גבוה. עכשיו הזמן קצת להאט את הקצב. וכמובן, לעצום את העיניים אם זה מתאים לכם. אם יש קושי לעצום את העיניים, ויש דריכות גבוהה מדי בגוף, כן? אפשר להשאיר אותן פקוחות, ובכלל לבדוק אם התרגול הזה עכשיו נכון לי. כן? אם התרגול הזה רק מייצר עוד מתח, אז כנראה שהוא לא נכון לי ואני צריך לעשות עכשיו משהו אחר. לי אם אתם עוצמות את העיניים כרגע, ומאיטות את הקצב, ומרגישות שזה נכון לכם כרגע, אז אפשר להמשיך לעשות את זה. ועם ההאטה של הקצב, אני מזמין אותנו להיזכר שמה שחשוב בתרגול הזה, יותר ממה קורה, זה באיזה גישה אני שמה או שם לב למה שקורה. בעצם 3 המילים החשובות ביותר הם המילים ככה זה עכשיו. כל דבר שיקרה, כל מחשבה, כל תחושה, כל רגש, ככה זה עכשיו. לא יכולה או יכול לבחור מה קורה, אני יכולה או יכול לכוון את הקשב כל פעם מחדש. אז אני מזמין אותנו ככה עם התזכורת הזו, גם אולי להגיד לעצמי כמה מילים של הודיה, שיש לי בכלל את האפשרות כרגע לעצור הכל ולשים לב באופן מיטיב.
הרבה פעמים להגיד תודה על מה שיש כרגע. זה שיש לי בגדים לגופי ואוכל במקרר. זה שיש לי אנשים שאוהבים אותי ודואגים לי. אני להיזכר שאם, גם אם המצב מאוד קשה מסביב, יש לי הרבה מאוד דברים בחיים להגיד עליהם תודה. אז רגע אחד, להכיר בזה. וגם לאפשר להודיה הזאתי לרכך את הגוף. בואו נבדוק. כשאני אומרת או אומר תודה, משהו בי נרגע קצת, ולמשל שרירי הפנים יכולים להתרכך מעט. אם יש איזה קיבוץ בין הגבות, אפשר להרפות אותו מעט. אם הלסת מוחזקת שלא לצורך, אפשר קצת לשמוט אותה. אם הכתפיים מוחזקות, אפשר קצת לרכך אותן. ממש כמו לתת לגוף לשקוע לעבר המיטה. מי ששמה לב שזה עוזר לה לשים לב לנשימה, זאת אפשרות. אפשר ללוות את האוויר שנכנס ויוצא מהפה. נגיד עם הבטן שעולה ויורדת, או החזה שמתמלא ומתרוקן, המגע של האוויר באף ובקנה הנשימה. מי שמוצאת שהתשומת לב לנשימה עוזרת לה או לא, קצת להרגיע, קצת לעגן את הקשב בגוף, אפשר לעשות את זה. נשימה היא לפעמים עוגן מתאים לאסוף את הקשב, ולפעמים רוצים להירדם, הרגליים, החלק התחתון של הגוף, יכול גם הוא להיות עוגן מתאים. אז אנחנו ממש שמות ושמים לב למגע של הרגליים, בסדין, במזרון, אולי גם למגע של הגב והישבן והבטן. ולמצוא מקום בגוף שהוא נעים לי כרגע, או לפחות לא נעים. לזהות בתחושה שהיא נעימה לי. ולהזמין בעדינות הקשב להיות עם התחושה הזאת, בנשימה או ברגליים או באזור אחר בגוף.
אנחנו שמות ושמים לב לעוגן הזה בגוף, הרגליים, הנשימה, למקום אחר, ומהר מאוד הקשב יקפוץ בחזרה למחשבות, דאגות, חששות, כל מיני סרטים שהראש נמצא בהם. זה טבעי, זה אנושי, זה לא טעות, זו לא תקלה. במקום לכעוס ולהגיב לזה, או להשתעמם, או להיות מודאג או מודאגת שאני לא נרדם, נרדמת, אפשר להגיד ככה זה עכשיו. ואז להזמין חזרה את הקשב אל הגוף. הנה השמיכה הרכה והנעימה. הנה המגע של הרגליים במזרון. הנה הנשימה נכנסת ויוצאת. פשוט תחושות יומיומיות רגילות של הגוף. וגם להזמין הרבה רכות. אם נמצא אזורים בגוף שהם מכווצים, פשוט נרפה מהם. ושוב הקשב יקפוץ. שוב הוא יימשך כמו מגנט אל המחשבות, אל הדאגות, אל מה שהיה, מה שיהיה. זה מאוד מפתה. אבל תמיד יש לנו את האפשרות להגיד, אוקיי, אני שמה לב, אני שם לב. ככה זה עכשיו. זה לא בסדר, זה לא בסדר. אני פשוט מחזירה את הקשב אל הגוף. הגוף לא חושב, הגוף לא מגיב, הוא פשוט נוכח ברגע הזה. ועכשיו, ברגע הזה הכל בסדר. מה שהיה היה, מה שיהיה יהיה. הגוף נוכח ברגע הזה. אנחנו בעצם כמו משחקות ומשחקים תופסת עם הקשב, וזה רק משחק. זאת אומרת, לא צריך להיות רציניים מדי. כל פעם שהוא בורח, אפשר בחיוך קטן להגיד, איזה יופי שמתי לב שהוא ברח. ולא משנה כמה זמן הוא היה במחשבות, או לאן הוא ברח, לאיזה מחשבות, זה לא משנה מה התוכן. תמיד יש לי את האפשרות, כל רגע הוא הזדמנות, להגיד, ככה זה עכשיו, להחזיר את הקשב בחזרה לגוף, לנשימה, לרגליים, לעוגן הגופני שתומך בי כרגע. כן, ואם נרדמת או נרדמת, אז אני שמח שאת כבר לא שומע או שומעת אותי כרגע. אם את עדיין ערה, או אתה עדיין ער, אני ככה מזמין אתכם לאט לאט לאסוף את התרגול הזה. ואם אתם רוצות לישון, אז פשוט להמשיך אותו בעצמכם. כל פעם להחזיר את הקשב בחזרה אל הגוף.
כי הגוף תמיד נמצא בהווה, וההווה כרגע, כשאין אזעקה והכל בסדר, יכול להזכיר לי שאפשר להירגע, שאפשר להיות בהווה, בלי להגיב אליו. אז מוזמנות ומוזמנים, אם אתם ערות וערים, לחזור לפה, לחזור אליי, ולראות ככה איך אתם לרגע, כן? מה קורה לקצב הלב עכשיו, מה קורה לתחושות בגוף עכשיו, מה קורה לקצב של המחשבות. אחרי שלקחנו בסך הכל 10 דקות כדי להתאמן להעביר את הקשב מהמחשבות לגוף, זה הכל. מלחשוב על מה שקורה, לחוש את מה שקורה באופן ישיר ברגע הזה. זה כל המעבר שעשינו, והמעבר הקטן הזה יכול ממש לעשות את ההבדל בין לא להצליח להירדם ללהירדם. אז אני אקח לי עוד כמה רגעים כדי להגיד עוד כמה דברים, ואז נפתח את זה לדיון ברשותכם. בסדר? אני שמח ככה, תודה לכל מי שכתבה בצ'אט, אני רואה שיותר רגוע ויותר נינוח עכשיו. אה, זה היה רק הדגמה, כן? אני אולי אשלח את ההקלטה הזאת גם כן באופן נפרד, ואז תוכלו להשמיע את זה לכם, אם אתם רוצים, גם ממש בלילה כשאתם הולכות לישון. אה, יש גם הרבה הקלטות אחרות באתר שלי, אבל תכף אני אדבר על זה. אוקיי, אז כמה עצות פרקטיות לפני שנפתח את זה ככה לשאלות שלכם. קודם כל אני רוצה להגיד לפני העצות האלה, אולי אני רגע אוציא שנייה מההצגה של המצגת, משהו לגבי התרגול הזה באופן כללי. מה שעשינו עכשיו כתרגול פורמלי, הוא בעצם לא מתאים לכל אחד בכל זמן. אם אתם חוות או חווים אמ, אמ, שכשאתם נכנסות פנימה, כן, לתרגול, זה גורם לכם יותר סטרס, כן? עולים פלשבקים, עולות טראומות, עולים קשיים כאלה שרק מועצמים על ידי הכניסה פנימה. יכול להיות שאתן צריכות עזרה. יכול להיות שתרגול מיינדפולנס פורמלי כזה, של לעשות מדיטציה, זה לא מה שאתן צריכות. במקרה הזה, כן, אם קשה מאוד להירדם, קשה מאוד לתרגל וקשה מאוד להיות עם עצמכם לכמה רגעים בשקט עם הגוף, זה סימן, זה אינדיקציה ללכת ולהתייעץ עם איש או אשת מקצוע. בסדר? הרבה מאיתנו חוו חוויות מאוד קשות. אגב, לא צריך בשדה קרב כדי לחוות את החוויות האלה. בימינו כבר גם לראות סרטונים, כן, של חוויות קשות, יכול לעורר אזורים של טראומה בנפש. או רק אפילו לשמוע סיפורים ולדמיין אותם, יש לו דמיון מאוד מפותח, כן? אז יש דרכים לטפל בהם, בזה. בעצם עושים את הדבר הזה שעשינו עכשיו, כן, נכנסים פנימה, אם עושים נגיד טיפול פסיכותרפויטי מבוסס מיינדפולנס, ומחזיקים את המיכל הזה של ההכלה של החוויה הלא נעימה, במקום באחד, במקום רק את בעצמכם, בשניים. המטפל אותו מטפל יחד איתכם, ביחד מחזיקים את זה, ואז יש אפשרות להיות ביחד עם החוויות הקשות האלה יותר מאשר כשאנחנו בעצמנו, לבד. ואפשר גם להיעזר בתרופות לפעמים, כן? אני לא נגד זה באופן קטגורי. לפעמים צריך להיעזר בזה, אבל להמשיך טיפול ולהמשיך תרגול, ולאט לאט אולי גם, אם יש אפשרות, אז להפחית עזרה בתרופות. בסדר? זה לא פתרון קסם. זה לא שאם תתרגלו את זה, מעכשיו אפשר לישון כמו שצריך. לפעמים התרגול הזה, הוא רק יוצר עוד סטרס, כי אני פוגש הרבה מאוד קיבוצים וקושי בגוף ומחשבות לא נעימות, ואז זה אינדיקציה בשביל ללכת ולטפל בזה עם מישהו אחר. אבל אם אתם כן הרגשתם עכשיו שזה קצת מרגיע, כן, שהטכניקה הזאת של להעביר את הקשב מהמחשבות אל הגוף תומכת בכם, מעולה. אז תמשיכו לעשות את זה. ובשבילכם אני רוצה להגיד עוד כמה דברים פרקטיים, ואז אני אשמח לשמוע אתכם קצת. אז, כמה דברים. הנקודה היא להעביר את הקשב לגוף, בעיקר לרגליים, בלי מאבק, כן? אי אפשר לנסות ללכת לישון כמו שאמרתי, אלא רק לשחק תופסת עם הקשב. הסיפור של משחק תופסת, הוא פשוט הופך את זה למין משחקי כזה ופחות רציני, ואז אני פחות במאבק, כן? זה בעצם סיכום של מה שאמרתי. ולא חשוב אם הקשב נודד, וכמה פעמים הוא נדד, יותר חשוב האם אני במאבק עם זה או לא. זו נקודה חשובה. זאת אומרת, יותר לשים לב
לאיך התגובה לזה שהקשב נדד ואז להחזיר אותו, מאשר לכמה זמן הייתי מרוכז או מרוכזת בגוף. זה לא תחרות, זה משחק. במובן הזה יותר חשוב להיות רכה עם עצמי, ועדינה ומשחקית, ו, ו, ולא במאבק, מאשר להיות בראש, כן? מאשר להירדם אפילו, כן? רק הדבר הזה, רק לשים לב לגוף, זה הכל. גם במהלך היום, כן? לא רק בשינה, טוב למצוא משאבים. אנחנו כולנו נמצאים היום בסביבה לא פשוטה באזור שלנו, ודווקא כשאנחנו בלחץ, הרבה פעמים הראשון שנוותר עליו יהיה מה שמפחית את הלחץ, נדבר פחות עם חברים, נעשה פחות כושר גופני, פחות מדיטציה, נאכל פחות טוב, כן? אז אני מזמין אתכם ממש לייצר רשימה של 10 משאבים. משאבים זה דברים שאתם יודעים שעושים לכם טוב. מקלחת חמה, תה עם עוגיות, כן, להסתובב, ללכת למרפסת, להסתכל על העץ אקליפטוס, מה שזה לא יהיה, אתם עושות רשימה, ופעם ביום כתרגול, זאת אומרת, גם אם לא בא לכם, כי לפעמים לא יבוא לנו, לפעמים לא בא לנו לעשות משהו שהוא טוב לעצמנו, כן? ללכת ולעשות את זה בכל זאת, כי אנחנו לא שמים לב כמה אנחנו נשחקים. זה מאוד מאוד חשוב. כמה עצות נוספות, לא בהכרח קשורות לשינה, כן קשורות למה שאמרנו, להפריד בין עובדות למחשבות, כן? לשים לב שעובדות זה מה שאני חש בגוף כרגע, בסדר? ומה שאני חושב על זה, זה כבר מחשבה. שבוודאי שיש קשר. כולנו, הסרט שאנחנו נמצאים בו הוא סרט מבוסס על סיפור אמיתי, אנחנו לא מדמיינים. ומצד שני, המוח לא כן לוקח את זה למקומות הרבה יותר רחוקים הרבה פעמים מאשר זה באמת, או לפחות לא מותאם. זאת אומרת, כרגע אם אני רוצה ללכת לישון, זה לא יעזור לי לחשוב על איראן, על טילים, על מה שקרה פה ושם. יעזור לי להיות עם מה שקורה עכשיו, שזה הגוף הזה שוכב במיטה. זה מה שיעזור לי. אז לעשות את ההבדל הזה בין עובדות למחשבות, כן? לשים לב לנטייה של התודעה להתמקד בבעיות, כי זה עניין הישרדותי. אם אני אשים לב למה שמסוכן, מגעיל ויכול לפגוע בי, אני הרבה יותר אשרוד, ולכן אני מנסה אה, לייצר כמה שיותר ודאות, אז אני רואה כמה שיותר חדשות, ובעצם מקבל את האפקט ההפוך. האובססיה לחדשות, כמו שאמרתי, בעיקר לסרטונים ולתמונות, היא מייצרת אצלנו הרבה מאוד מחשבות כאלה שמפעילות אותנו ומקשה לנו להירדם. אם אנחנו בעיקר נקרא חדשות כדי להיות מעודכנים, ופחות נראה תמונות וסרטונים, אנחנו גם נדע מה קורה, וגם זה פחות יבוא לנו בלילה אחרי זה. שאלו אותי הרבה בטופס על ילדים ונוער, בסדר? אז נגיד ככה, ילדים קטנים, עד גיל 8-9 פחות או יותר, כן? הדבר שהכי משפיע עליהם מתרגולי מיינדפולנס, זה אם יהיה מבוגרים שיתרגלו מיינדפולנס לידם, אוקיי? זה יותר חשוב משהם יתרגלו מיינדפולנס, זה שאני כמבוגר אהיה במיינדפולנס לידם. במילים אחרות, ילדים קטנים תלויים במצב התודעתי שלי כמבוגר לידם, וזה מאוד מאוד חשוב. נוער, אפשר בהחלט לעבוד עם מיינדפולנס, בסדר? אבל ילדים, בני נוער, בדרך כלל עסוקים באופן טבעי, הקשב שלהם נמצא בחוץ, בחברים, במה שמעסיק אותם בחוץ, והם פחות יודעים להיכנס פנימה ולשים לב לעצמם כמו מבוגרים, ולכן בעדינות, בלי להכריח ובלי להיאבק איתם על הדבר הזה. אני אראה לכם כמה, יש לי פה בבית כמה ספרים, שאני גם אשלח לכם במייל, שאני אשלח לכולם אחרי זה, שאפשר לעבוד אותם כן עם ילדים, כן? הם נורא חמודים. יש לשבת כמו צפרדע, שנייה, אני אוציא את זה משיתוף מסך כדי שתוכלו לראות. לשבת כמו צפרדע, זה ספר חמוד, שתורגם מהולנדית אם אני לא טועה, כבר די ותיק, ויש שם כמה תרגולים שאפשר לעשות, גם ילדים וגם הורים. יש ספר שיצא, לא יודע, נראה לי בערך לפני שנה משהו כזה, גם נורא חמוד, מיינדפולנס ביחד, להורים ולילדים. עוד רעיון וכל מיני תרגולים כאלה מתוקים שאפשר לעשות. ויש ספר שהוא לא של תרגולים, אבל הוא כמו ספר להקריא ללילה לפני השינה, ממש עכשיו, מיינדפולנס לקטנים ולגדולים. זה ספר נורא נורא מתוק, ואני גם מכיר את האנשים שערכו את הספר הזה, ואני מאוד סומך עליהם. אז זה גם ספרים נורא חמודים להקריא לילדים, בהחלט אפשר להשתמש בזה. אבל אני שוב אומר, מה שילדים בעיקר קטנים צריכים, זה מבוגרים שיהיו במיינדפולנס לידם, כי זה מה שהכי משפיע עליהם. שאלו אותי גם לגבי אפליקציות, אז יש Headspace, אפליקציה שאני ממליץ עליה, כן? ויש גם עוד אפליקציה שנקראת Healthy Mind, גם אותה אני אשלח לכם במייל אחרי זה, בסדר? אז שתהיו רגועים.
אני רוצה לסיום החלק שלי, שנפתח את זה לפני שנפתח את זה לשאלות ותשובות, להקריא לכם שיר נורא יפה של אהרון בס. אם יש זמן בכל הזמנים, בו נדרשת אהבה ללא תנאים, חיבוק ללא גחמות, אחדות ללא משחקים. הרי שזהו אתה ואתה ואת וכולנו יחד, עד אחד. עם אחד, לב אחד, כאב אחד, תקווה אחת ואהבה אחת גדולה. אז תודה לכם על החלק הזה שהיה שלי, ו... ולפני שאני אסיים אני רוצה גם ככה להביע תפילה ולהגיד שאנחנו באמת מתמודדים עם אירועים לא פשוטים. ואני מאחל לנו שהמלחמה הזאת תיגמר ושנחזור לשפיות ושנתחזק ממנה ושנגדל ממנה, וגם שלא נשכח, לבשתי פה חולצה במיוחד בשביל הדבר הזה, שיש לנו עוד חטופים בעזה, ושעם כל מה שקורה עכשיו, באיראן ובכל המלחמה הזאת, שלא נשכח, יש לנו אחים ואחיות שמה, ושנמשיך להזכיר אותם, ושנמשיך לדאוג להם, ושנמשיך לאחל לכולנו שהמלחמה הזאת תיגמר. אז שוב תודה לכל מי שפה, לכל מי שהגיע. ועכשיו אני אוריד את הספוטלייט שנראה אחד את השני ואחד את השנייה. ואני מזמין אתכם עכשיו, מי שרוצה או רוצה, לפתוח את המיקרופון, לשאול שאלה, הבהרה, משהו שלא היה מובן, או... כן, בעיקר אולי זה, בעיקר שאלות הבהרה, התרגול שלכם, מה שאמרתי, אז אתם מוזמנות ומוזמנים לשאול. אפשר לפתוח את המיקרופון. עמוס, תודה רבה ממש. הייתי רוצה לשאול מה ההבדל בין תרגול מיינדפולנס לבין הטכניקה הזאת שהצעת עכשיו, להכניס את הקשב לגוף ולהתקרקע דרך הגוף. זה סוג של תרגול מיינדפולנס. מיינדפולנס זה שם כולל, זה מטריה כללית להרבה מאוד סוגים של תרגולים. אם תיכנסי לאתר למשל, כן, במרחב הווה, תראי שם 26 הקלטות של תרגולים. אחד מהם זה לשים לב לנשימה, לשים לב לגוף, ואפשר לשים לב בשביל באמת להשתחרר מכל סבל וכזה ברמה מאוד עמוקה, לחיות חיים יותר קרובים לאידיאל שלנו וכולי, ואפשר להשתמש בתרגול בשביל דברים יותר ספציפיים, כמו להירדם, כמו יותר מרוכז. שניהם לתרגול מיינדפולנס. אחד הוא תרגול מיינדפולנס מהותי נקרא לו, ואחד הוא תרגול מיינדפולנס אינסטרומנטלי נקרא לו, כן, בשביל מטרה מסוימת. הם שניהם חשובים וטובים. זה הכל תרגול מיינדפולנס. מיינדפולנס זה פשוט לשים לב לרגע הזה באופן מכוון ובלתי שיפוטי. כל פעם שאני עושה את הדבר הזה, שאני שם לב למה שקורה עכשיו, ומקבל את זה כפי שזה, תרגלתי מיינדפולנס. גם אם זה תוך כדי תפילה, שאני מתפלל, או תוך כדי שיחה עם חבר, זה יהיה מיינדפולנס. עניתי? היא? כן, ממש תודה. יופי, בשמחה, יקירה. אני רואה שחנוך מרים את היד מאוד יפה. אתה רוצה לדבר, כן, חנוך? כן, בבקשה. ערב טוב. קודם כל תודה ענקית. אה, הייתי במצב שכיבה וממש הרגשתי נינוח. איזה יופי. אה, אבל אתה הזכרת את זה, אני חושב, במשפט אחד או שניים בהקדמה, יש את הקושי להירדם, שזה היה מוקדש המפגש, ויש דבר נוסף שנקרא איכות השינה, כן. שעל זה אני רוצה טיפה לשתף, ואם יש לך מה לומר בקצרה אני אשמח. אה, יש רק לי חנוך, שעון, חנוך, כן, רק אם אפשר, אפרופו בקצרה, אז שיתוף כזה, כי זה שאלה מעולה מה שאתה שואל, ויש לי לא מעט מה להגיד על זה. בסדר, אז שיתוף קצר על מה שאתה חווה, ואז אני אגיד ככה איך אולי... קצר מאוד, קצר כן, מאוד. כן. יש לי שעון חכם שיש בו גם אפליקציה של שינה, ואני יכול לומר משימוש רב ביותר, איכות השינה שלי ביחס לגילי הוא אומר בין 60 ל-80% גבוה מהממוצע, יחד עם זה היא לא מאוזנת במובן הזה שהשינה הקלה היא גבוהה מדי, העמוקה נמוכה מדי, והרם גם הוא נמצא בשוליים. אוקיי, אז תראה, לאחרונה אני לא... אני לא מתעורר ערני.
כן, אוקיי. אז תראה, אני לא רופא שינה, בסדר? ואני לא יכול לתת לך תרגול מסוים לדבר הזה. אני כן יכול להגיד לך משהו קטן, שאני כן יודע מהניסיון האישי שלי, וגם מהרבה אחרות ואחרים, וגם מהעולם הבודהיסטי שממנו אני מגיע, בסדר? בבודהיזם שהמיינדפולנס מגיע ממנו לעולם המערבי, יש גם כן איזו אמירה כזאת. אנחנו בעצם, כל הזמן, כמו שראיתם את התרשים הזה, שהתודעה מגיבה לעצמה ונסגר לזה מין מעגל כזה, נכון? הרגע הזה של ההירדמות הוא רגע קריטי, בסדר? למה? כי מה קורה כשאדם ישן? בעצם החלק המודע נקרא לזה, הער, שיכול לווסת את הקשב ויכול להגיד, אוקיי, המחשבה הזאת היא מחשבה מיטיבה, המחשבה הזאת היא מחשבה לא מיטיבה, אני אביא את הקשב לגוף, כל הדבר הזה שבוחר לא קיים כשאנחנו ישנים, נכון? תודעה עושה מה שהיא רוצה. אגב, בסוגריים, בגלל זה גם נורא מעניין מבחינה פסיכותרפויטית לדבר על חלומות, כי יש שם חלקים של תת מודע שעולים ואפשר לעשות אותם עבודה, בסדר? אבל אם הרגע האחרון לפני שאני כמו מאבד את ההכרה, לא כמו, שאני מאבד את ההכרה ממש, אם הוא רגע של נוכחות ורגע של רכות ורגע של תשומת לב לגוף, יותר סביר להניח שהרגעים שיבואו אחריו יהיו גם כאלה. שהתגובה התודעתית הבאה, כן, כיוון שהתודעה מפעילה את עצמה במין מעגל כזה, גם התגובה הבאה תהיה יותר רכה, ואז האיכות שלה גם כן תהיה יותר משמעותית, כן? לא אמרתי, אבל זו שאלה טובה שאתה מעלה. לעומת זה, אם אני הולך לישון ומאבד את ההכרה, כי כבר באמת אני עייף נורא, תוך כדי מחשבות נורא קשות על דברים שעברו לי, הדבר הזה גם המשיך לשינה באיזו רמה מסוימת. ואז מחשבות וסיוטים והתעוררויות גם יבואו מהדבר הזה, אוקיי? אז זה לא רק עוזר להירדם, כשאני שם לב לגוף, זה גם בהחלט יכול להשפיע על איכות השינה, על העומק שלה, כן? אז, ואני אגיד משהו גם כן שאני לא חשבתי שאני אגיד פה, בסדר, בתוך הפורום הענק הזה, אבל באיזה רמה מסוימת, וגם ביהדות זה כתוב, כן, שלישון זה כמו למות, נכון? באיזה רמה מסוימת. ובגלל זה כשאדם יהודי קם בבוקר, מה הוא אומר? מודה לאלוהים שהחזיר את נשמתו לגופו. גם מבחינת העולם הבודהיסטי, שממנו התרגול הזה מגיע, הרגע האחרון של החיים, הוא גם ייתן איזו דחיפה מסוימת לחיים הבאים, כן, באיזה רמה מסוימת. אז אנחנו כל הזמן כמו מתים ונולדים באיזה רמה מסוימת בתוכנו, ולכן, כשאני לוקח אחריות על הרגע הזה, אני בהרבה מובנים זורע את הזרעים גם לרגע הבא. וכשזה הרגע של ההירדמות, אני זורע את הזרעים לרגע של השינה. ומהמובן הזה זה יכול בהחלט להשפיע, וזה אימון, זה תרגול. המון תודה, אני אהבתי גם את החיבור בין יהדות לבודהיזם, כי כן, אני זה מכבד. חיבור שאני מאוד אוהב. אם היה לי פה איתכם עוד איזה שבוע, שבועיים, הייתי עושה הרבה דברים עם החיבור הזה, אבל הם מוזמנים... אה, תודה, תודה. תודה לך, חנוך, תודה לכם. עוד שאלות? כתבו בצ'אט כל מיני דברים, אבל לא הספקתי לקרוא. הנה, יש פה עדי כותבת, גם אם אדם נמצא בתגובות חרדה גבוהות ודפיקות לב, חום ועוד תגובות של הילחם וברח, עשת הגוף לקשב מומלצת. אוקיי, אז עדי, אני עונה לך, זה מה שאמרתי מקודם. לפעמים, צריך לבדוק, לפעמים להביא את הקשב לגוף רק מייצר עוד ועוד סטרס. כי המיכל נורא קטן וגולש ומוצף, ואז צריך מישהו איתנו. ואז לפעמים, הרבה פעמים צריך הפוך, להוציא את הקשב החוצה, למקומות קוגניטיביים כאלה, כן? מכיר את מודל במעשה, יש כל מיני מודלים כאלה, שהמטרה שלהם, כן, היא, אם אני עכשיו נמצא בהתקף פאניקה, אז אני לא מדבר על זה. בהתקף פאניקה אי אפשר ללכת לישון, אני מדבר על מצב שבו אני הולך לנוח אחרי שאני כבר לא בהתקף פאניקה. בהתקף פאניקה אנחנו לא עושים מיינדפולנס בגוף, להפך, אנחנו מוציאים את הקשב החוצה, ולמשל אני יכול לבקש מישהו לספור כמה דברים עגולים יש בחדר. לא צריך לספור אחת, שתיים, שלוש, מה זה עושה? זה שולח את הקשב שלו לחלקים יותר גבוהים, נקרא לזה במרכאות במוח, לעונה הפרפרונטלית, שהיא אחראית על חשיבה גבוהה, ולוקחת את הקשב לשם, במקום שהיא תלך לאמיגדלה, ששם היא מייצרת עוד ועוד סטרס. בסדר, אבל אני לא אכנס עכשיו להתקפי חרדה, זה עולם שלם, זה מאוד שונה ממה שעשינו פה עכשיו. אנחנו מדברים על מצב שבו אני הולך לישון, כי אני בסך הכל בסדר, אבל המחשבות משגעות אותי. זה שני עולמות אחרים לגמרי. אוקיי? זה מה שאני רואה בצ'אט. יש פה עוד שאלות בצ'אט? המון תודות, תודה לכם חזרה. לגבי התרגול, מה קורה כשרוצים להירדם וששמים לב לגוף ולא נרדמים? ממשיכים לשים לב. אני אגיד משהו קטן נוסף, כן? למה אדם ישן?
המורה שלי לשעבר, גואנקה, כן, המורה שפעם מאוד מאוד הייתי מתרגל במסורת שלו, אמר צריך לישון משתי סיבות. לתת מנוחה לגוף, כן? ולתת מנוחה לנפש. אז אם אתם לא נרדמות ונרדמים, אבל אתם שוכבות, הגוף מקבל את המנוחה שלו, בסדר? ואם אתם לא מגיבות למה שקורה, זאת אומרת, שמות לב לגוף, הקשב קופץ למחשבות, מחזירות לגוף, באיזה אי תגובתיות, באיזה ככה זה עכשיו כזה, גם הנפש מקבלת את המנוחה שלה, אפילו שלא ישנים, ואני אומר לכם מניסיון אישי. לפעמים בריטריטים, כן, שזה תרגול מיינדפולנס כזה מאוד אינטנסיבי של הרבה שעות ביום, הרבה ימים, השינה הולכת ודועכת כזה, כי לא עושים כמעט שום דבר עם הגוף, והתודעה מאוד רגועה, אז לא נרדמים. שוכבים במיטה, לא מגיבים לזה, נמצאים עם הגוף, נמצאים עם המחשבות, נמצאים עם הרגשות, לא מגיבים, הגוף שוכב, ולפעמים מתעוררים אחרי דבר כזה, אפילו שלא נרדמתי או נרדמתי קצת, רעננות רעננים כאילו ישנו עכשיו שינה עמוקה, בסדר? תרגול מיינדפולנס עמוק בשכיבה הוא לא שונה משינה מבחינת האיכויות, ולפעמים עמוק יותר אפילו משינה. אבל זה, אני רוצה להדגיש, זה קשור בדרך כלל לאנשים שמתרגלים כבר הרבה שנים ובתרגולים אינטנסיביים של ריטריטים. קשה להגיע לרמות כאלה של מנוחה כשהתרגול לא מאוד מאוד עמוק. בסדר? אבל צריך לקחת את זה בחשבון. לא צריך להירדם כדי לנוח, זה אני רוצה להגיד. אני רוצה לשחרר אתכם מהצורך להירדם, וזה מה שיביא את ההירדמות דווקא, כן? באיזה הפוך על הפוך כזה, כמו שאמרנו. האם יש המלצות נוספות לגבי שינה? שיכולים לעזור לאנשים שמתמודדים עם PTSD ודיכאון. אוקיי, אז אמרתי את זה קודם, אני אגיד את זה עוד פעם במשפט. PTSD, Post-Traumatic Disorder, כן, מי שמתמודד עם תסמינים פוסט-טראומטיים, צריך להתייעץ עם אשת או איש מקצוע, בסדר? אם מישהו יש לו פוסט-טראומה, אז לא תמיד לשים לב לגוף יכול לעזור, לפעמים יכול להרע. זאת אומרת, אם נגיד קרה לי משהו בגוף, ואני שם לב לגוף, זה רק יכול להקפיץ את הטראומה, לא יעזור. אז להתייעץ. אני מדבר רק אלה מאיתנו כרגע, שלחוצים מהמצב, אבל יכולים להרגיע את עצמם בעזרה מסוימת ולא מצליחים להירדם. לדבר הזה, בסדר? כנ"ל לגבי דיכאון, כן? דיכאון יכול, התרגול הזה יכול לעזור. התרגול הזה של מיינדפולנס, לפי מחקרים, הרבה מחקרים מראה שעוזר לדיכאון ועוזר לחרדה, אבל צריך לעבור הכשרה לזה. מה שעשינו פה, זה לא הכשרה לתרגל מיינדפולנס. כן, אני רק הראיתי לכם כמה עקרונות ותרגלנו ביחד. כדי לקבל הכשרה צריך לעבור קורס של 8 שבועות, קורס משמעותי, להיות במגע עם מורה, לשתף במה עובר עליכם, כדי שהוא ייתן לכם הנחיות ספציפיות לחוויה שלכם, בסדר? לעשות מפגש חד פעמי זה לא קורס, זה מאוד חשוב. מי שמתמודד עם איזושהי קושי מאוד משמעותי ואקוטי, לכו תעשו קורס. אגב, בלי שום קשר, לכו תעשו קורס, אני ממליץ לכם. מוסיפים פה, כדאי להימנע אני מסוכר כמה שעות לפני השינה, כי זה ממש הופך את ההורמונים בתוך הגוף, וכמו שעמוס אמר, לשחרר מסכים לפחות שעה לפני השינה, להוריד את האור החזק, להישאר עם אור קטן, בהחלט. אה, יש קורס ספציפי מומלץ, אני לא, כבר מעט, בקושי מלמד קורסים לקהל רחב, אני בעיקר עוסק בהכשרה של מנחים, ובלימודים שנתיים כאלה של פסיכולוגיה בודהיסטית ודברים כאלה יותר בארגונים, כל מיני כאלה, אבל יכול להיות שיהיה קורס באוקטובר, מתישהו, אני לא יודע, אז תעקבו אחרי הקבוצה שלי, ואז אם יש שם קורס אני אפרסם, אבל יש הרבה מורים טובים שהכשרנו לאורך השנים, שעושים הרבה קורסים, תחפשו באינטרנט, אם אתם רוצים להתייעץ איתי לגבי קורס ספציפי, מורה ספציפי, אז תשלחו לי וואטסאפ ואני אוכל לעזור לכם להתייעץ, אבל הקורס שלי אין כל כך בקרוב כרגע. אני תקועה קצת, אני לא יודעת אם זה משהו כלומר, לא רק בא להירדם, דווקא, כלומר, זה אחד הדברים שמפריעים להירדם, זה המשפט הזה לדעת מה אתה יכול לעשות ולהשלים עם מה שאי אפשר. שזה קו מאוד מבלבל, בייחוד בתקופה הזאת, בייחוד נניח במחאות, בהפגנות, שחוזרים בשבתות אחרי הפגנות סוערות והמשטרה, זה לא רק לא לישון, זה גם לא לתפקד למחרת. לפעמים אני מרגישה שצריך מיינדפולנס כדי להיכנס למיינדפולנס. אני לא יודעת איך להגיד, רמות האדרנלין והחוסר שקט ומה אנחנו יכולים לעשות עוד, כלומר.
עכשיו במלחמה כרגע אין הפגנות, למשל היום, אבל בתקופה הזאת של גם בנושא החטופים והחרדה, ה- מה אנחנו יכולים לעשות זה לא קו של להשלים או לא להשלים, כי מה שאנחנו יכולים לעשות הוא לפעמים כמעט אה, ענק במדינה, וההרגשה שאני וגם הרבה אנשים שאני מדברת איתם לא עושים את מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לעצור את הטירוף, היא, היא מטרידה והיא יושבת ברמות של כל הזמן, כלומר אם הגענו לטירוף כזה, איך לא עצרנו אותו, איך לא הצלחנו, כן. ואני, ולהאמין ולהבין שאנחנו לא יכולים או כן יכולים, זה מאוד בעייתי, כי אני אז חושבת אני רוצה, כאילו היינו יכולים יותר. כן, אני רוצה להתייחס, ואני אגיד, אני כאילו, מבלי לקחת את זה למקום של, כן, פוליטי, של מחאה וזה וזה, אני גם, אני חושב שכל מי שעוקב אחריי יודע, אני פה מהמארגנים של מחאה של צומת כרכור, בסדר? אני מאוד מזדהה עם מה שאת אומרת, בסדר? אבל גם בלי קשר למחאה או לא מחאה, וגם יש פה אנשים שמקשיבים עכשיו מצד שני של המפה הפוליטית, כן? גם אם זה קשור לגידול של הילדים שלי אפילו, בסדר? אני רוצה לענות לך את התשובה העקרונית. אנחנו רגילים ורגילות לפעול מתוך ציפייה שתקרה תוצאה מסוימת. זה משפט כמעט טריוויאלי, נכון? כאילו, מה אמרתי עכשיו? אמרתי כאילו משהו שהוא כאילו ברור, לא? כאילו, למה אני עושה משהו כדי להשיג משהו, לא? כי כל דבר, נכון? אני עשיתי ילדים כדי לגדל אותם, כדי שלא יודע מה, יום אחד יוכלו גם לעזור לי ושאני לא אהיה לבד. יש לי כל מיני דרישות וסיבות שבגללם אני עושה דברים. זה אחלה. כן? ברמת ההתנהגות זה מאוד חשוב שיהיו לי מדדים ויעדים ואני אבדוק אם מה שאני עושה מקרב אותי לאותם יעדים. זה ברמת ההתנהגות. ברמת הנפש, זה לא רק שזה לא עוזר, זה מפחית. עכשיו ההפרדה הזאת, כמו שאת אומרת, היא הפרדה מאוד מאוד קשה. איך אני יכול לעשות משהו ובאותו רגע להגיד, יהיה מה שיהיה? איך אני יכול ללכת, נגיד, במקרה שלך ושלי, נגיד, ללכת להילחם ולהיאבק, כן, לאיזה שינוי פוליטי, ובאותו רגע להגיד, יהיה מה שיהיה כשיהיה. זאת אומרת, פעולה מבוססת ערכים, מבוססת אידיאולוגיה, מבוססת מה שאני מאמין או מאמינה בו, ולא מבוססת תוצאה. עכשיו זה בדיוק אותו דבר לגבי השינה שדיברנו עליו עכשיו, כן? אני הולך לישון כדי להירדם, אבל כמו ששמנו לב, אין לי השפעה על האירוע הזה. אז מה אני עושה? אני הולך לישון עם כוונה להירדם, ומראש משחרר את האפשרות שזה יקרה עכשיו. אני שם לב רק לכוונה, לתנאים ולנסיבות. אני זורע את הזרע, ואני משקה אותו, ואני בודק שיש שמש ודשן, בסדר? אבל לא אני מגדל את הצמח הזה, זה אלוהים עושה את זה. או הטבע, או היקום, או כל אחד עם מערך האמונות שלו, בסדר? אני לא יכול לגדל עץ, אני יכול רק לדאוג לתנאים ולנסיבות. אני לא יכול להפיל ממשלה, אני יכול רק להפגין. בסדר? את מכירה את הסיפור הזה של ההוא שעמד בשנות ה-60 מול גבעת הקפיטול, עם שלט, להפסיק את המלחמה, ובאו ואמרו לו, אתה חושב שתשנה את העולם? כשאתה מגיע לפה הפגנת יחיד כל יום שישי? אז הוא אומר, אני בכלל לא מגיע בשביל זה. אני בודק שהעולם לא ישנה אותי. בסדר? זאת הכוונה. אני באופן אישי, מקווה שההפגנות יצליחו את הטטטם. בסדר? אבל אני הולך כי זה הדבר הנכון לעשות. בין אם היא בתוצאה כזו, או אחרת, עכשיו או אחרי זה, זה כבר תלוי באינסוף תנאים ונסיבות. אני לוקח אחריות על התודעה שלי, ועושה מעשים בהתאם לזה, לא עציץ, לא עושה כלום. בסדר? אז אני מסכם, לעבור מעשייה מוכוונת תוצאות, לעשייה מוכוונת ערכים. ואז גם אפשר להירגע לתוך הדבר הזה. ואפשר להתמיד לאורך זמן לתוך הדבר הזה, פחות להישחק, פחות להתייאש, ולהפך, ואז הפעולות הן יותר אה, אה, מדויקות, מיטיבות לאורך זמן. עניתי? חלקית. בסדר. יש ויכוח אתה כמובן. מה? כן, אני יודע, זה לא קל, זה לא, זה לא, יותר... זה שהדברים מוכוונים ערכים וההתמדה והשקט הפנימי שיותר מקבלים בזה שעושים את זה מתוך
האני ולא מתוך התוצאה הוא נכון. רק אני אומרת שהעשייה שלי, הקונפליקט הוא שתמיד אפשר לעשות יותר. אין לזה סוף. אבל תמיד זה על חשבון משהו. ודווקא בגלל הערכים, העשייה יכולה להיות כמעט אינסופית, שהיא אבל רגע, יש איפה... המון ערכים. את גם רוצה להציל את המדינה שלך, אבל את גם רוצה לדאוג למשפחה שלך, וגם צריכה לדאוג לזה וזה וזה וזה, נכון? יש שם עוד ערכים. תעשי את האיזונים בין הערכים השונים, בסדר? זה הנקודה, בטח, אני מסכים איתך. יש ערכים של משפחה, ערכים של מדינה, ערכים של עצמי, זה כזה בצל כזה, נכון? אני קם בבוקר, אני רק התודעה שלי, ואז אני פותח את העיניים, אני רואה שיש שם עוד מישהו איתי במיטה, מישהי. אז באותו רגע אני לא רק אני זוג. ואז פתאום נוחת לנו איזה ילד בתוך המיטה, ועכשיו אני גם אבא. אוקיי, כל מיני דברים כאלה, ואז אני פותח את החדשות, אני אזרח במדינה. ואז אני פותח, אני יודע, CNN, אני אזרח של העולם. כי יש כל מיני שכבות, שגם זה עניין של קשב, כן? ללכת בין השכבות האלה, באופן מיומן, ולהבין, עכשיו אני עם הילדים שלי, אני לא אזרח המדינה. ואז אני עוזב אותם והולך להפגנה, אני אזרח המדינה. אתה יודע, אני כל כולי בתוך, זה גם מיינדפולנס, כל כולי בתוך מה שאני עושה. ומוצא את האיזונים הנכונים בשביל להמשיך הלאה באופן מודע, מיטיב, מכוון, ולא תגובתי. תודה. תודה, תודה לך שהבאת את זה לפה. מה עוד? יש עוד איזה משהו שאתם רוצות, רוצות? אני בעיקר רואה רוצות כרגיל. לשאול? עמוס, אני רוצה להודות לך. היה מדהים. אני מתרגלת שנים, וגם אצלך, זה היה כיף. כולנו צריכים את הרגע לקבל הנחיה. כן, יופי. בשמחה גדולה, תודה לך. טוב, אז אם אין עוד מישהי או מישהו שרוצים לשאול, אז אני אברך אתכם בערב נעים ושקט, ושהמלחמה תיגמר כשהיא תיגמר, ושהחטופים יחזרו, ושכולנו נמצא את המקום הפנימי שבו נוכל להתאגן כשבחוץ יום הסער. את האי של השפיות בתוך האי שפיות. תודה לכם שהייתם, ותישארו בקשר. ביי בינתיים. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה תודה רבה. רבה. תודה רבה.